ויש מהספרדים שנהגו לומר חזקו ויאמץ לכם כל המייחלים לאדוני. זכינו לסיים עוד חומש בחומשת הספרים, סיימנו את החומש הרביעי והגענו לחומש האחרון, ספר דברים, ספר משנה תורה הוא נקרא. למה נקרא משנה תורה? שפה שונה התורה וחוזרת על כל החוקים והמשפטים שיש בכל התורה כולה. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה, בולסוף בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב. 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. והיא ב-40 שנה ב-12 חודש ב-1 לחודש. דיבר משה לבני ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם. אחרי הכותו את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון, את עוג מלך הבשן אשר יושב בעשרות בעדרי. בעבר הירדן בארץ מואב הועיל משה בארץ התורה הזאת לאמור. אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב לאמור, רב לכם שבת בהר הזה. פנו, עשו לכם ובואו הר האמורי. ואל כל שכנה בערבה והר ובשפלה ובנגב ובחוף הים, ארץ הכנעני והלבנון עד הנהר הגדול נהר פרת. ראה, נתתי לפניכם את הארץ, בורשו את הארץ אשר נשבע אדוני לעבודכם, לאברהם, יצחק וליעקב, לתת להם ולזרעם אחריהם. ואמר עליכם בעת ההיא לאמור, לאוכל לבדי שאת אתכם. אדוני אלוהיכם ירבה אתכם ויניחם היום ככוכב והשמיים לרוב. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. כן רבותיי, זה הפסוקים שפותחים את פרשת השבוע שלנו, פרשת דברים שתמיד חלה לפני תשעה באב. שבת הזאת נקראת שבת חזון. למה נקראת שבת חזון? על שם ההפטרה שנקרא בשבת הזאת, חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה וירושלים. שימו שמיים ואזין ארץ, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי, ידע אשור קונהו וחמור יבוס בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא יתבונן. הוי גוי חוטא עם כבד דבון, זרע מרעים, בנים משחיתים. מילים קשות, עזבו את אדוני, ניעצו את קדוש ישראל, נזורו אחור. על מה תוקעו עוד, תוסיפו שרה כל ראש לחולי וכל לבב דווי, מכף רגל ועד ראש אין בו מתום, פצע וחבורה ומכת עריה. שבת בסימן תוכחה גדול, גם משה רבנו מוכיח את ישראל, גם הנביא ישעיה מוכיח את ישראל, אבל רבותיי אתם יודעים חז"ל מלמדים אותנו משהו מאוד מעניין. די לחכימה ברמיזה. חכם מספיק לו רמז, לא צריך יותר מרמז, הוא כבר מבין את השאר. וטיפ פשע, שכן לא יודעים את ההמשך. די לחכימה ברמיזה וטיפ פשע בחורמיזה. הטיפש צריך לו חורמיזה. מה זה חורמיזה? אגרוף. תן לו אחד, רק אז הוא יבין. הוא לא קיבל פצצה בפנים, הוא לא יודע מה אתה רוצה ממנו. חייב לקבל זה אחד להתעורר. אבל החכם מבין רמז. אני יכול, מורה, אני יכול לשבת בשיעור, ילד אחד מפריע והמורה נותן לו מבט, וזה זה נגמר, הוא הבין את עצמו. הילד מוריד הילוך והוא נרגע. יש אחד אחר מסתכל עליו מורה, הוא מסתכל עליו חזרה. טוב, זה כבר צריך לגשת אליו, לתת לו איזה אחד, להזכיר לו, דם מעין באת, לאן אתה הולך, להזכיר לו קצת. חכם די לו ברמז, דורו של משה רבנו דור דעה. רמזים הוא מדבר איתם. מה הוא אומר להם? מישהו שיכול להגיד לי רבותיי בקריאה שקראתי לפניכם זה הרגע, איפה אתם שומעים פה תוכחה? מישהו שמע פה תוכחה? תתביישו לכם! איך אתם מתנהגים? איזה מין התנהגות היא זו? זה התנהגות של בני תורה, של עבדי השם, של אנשים קיבלו תורה, הוי גוי חוטא, כמו שדיבר... מה, מה, מה? אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, לכאורה זה ציוני מקומות. בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן ובן תופל, בלבן, בחצרות, בדי זהב, 11 יום מחורב דרך הסדיר קדש ברנע. מי שמע פה מילת תוכחה? מי שמע פה מילת גערה? כלום. מה אומר רשי? אומר רשי, כל אלה דברי תוכחותם. אלא לפי שהיה משה חס על כבודן של ישראל, לא יוכיח אותם אלא בדרך רמז. מה? במדבר. תבינו לבד מה התכוונתי שעמדתי במדבר. על העגל שעשיתם במדבר. בערבה. בערבות מואב, מה עשיתם מבנות מואב? מול סוף ובין פרן ובין תופל ולבן. אמר רבי יוחנן, עברנו על כל המקרא ולא מצאנו מקום שמו תופל ולבן. מה זה תופל ולבן? אלא הוכיח אותם משה על, על, על מה שתפלו על המן, שאמרו והמן, ושאמרו, קצה נפשנו בלחם הקלוקל. היו כפויי טובה.
שם כתוב שם אמרו את זה שוישלח השם בעם את הנחשים השרפים, ורשי אומר בשם חזל למה דווקא נחשים, כמו שהנחש כפוי טובה גם הם היו כפוי טובה. השם נותן לך מן ואתה, זה מה שאתה אומר, לחם קלוקל, עתיד המן שיתפח במענו ונתפוצץ. אתם השתגעתם, אתם אוכלים את המן הזה כבר 40 שנה, למה לא התפוצץ עד היום? כל מיני דמיונות וכל מיני דברים שהאדם, רבותיי, כביכול מחפש איך לטפול, איך למצוא עילה כדי להתנגח חלילה במי שאמר והיה עולם. משה רבנו מדבר ברמזים. בעם ישראל מבינים את הרמז וכולם שם בחו, כולם חזרו בתשובה. שימו לב רבותיי, מדורו של משה רבנו, הדורו של ישעיה בן אמוץ, כבר הוא מדבר אליהם ברחל בתך הקטנה. שימו שמיים ואזיני ארץ, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קונהו וחמור רבוס בעליו. השור מכיר את הבעל הבית שלו, חמור מכיר את הבעל הבית שלו. ישראל לא ידע? מה? עם ישראל מדבר כמו פרעו? מי השם אשר אשמע בקולו? מה? אתה לא יודע מי השם? אלה שיושבים שם למעלה בממשלה לא יודעים את השם? הם לא שמעו עליו? הם לא מכירים אותו מההיסטוריה הקרובה או הרחוקה, או מתוקף היותם יהודים בנים לעם הנצח? מה? מה, מה, אנשים מתכחשים לזהותם? לא הבנתי. ידע שור קונהו, הכלב מכיר את הבעל הבית שלו. יש כלבים רבותיי שהם מכירים את הרעש של הרכב של הבעלים שלהם, הם נובחים, שהם שומעים את הרעש של האוטו, יודע שבעל הבית שלו הגיע. הוא מזהה בין רעש של מכונית למכונית, הוא יודע בעל הבית שלו הגיע, הוא מתחיל להשתולל עם הזנה, הוא ליד הדלת מחכה כבר. כלב יודע רעש של רכב לזהות את בעליו, ואתה אינך מכיר את אבא שלך, לא אביך, קניך, הוא עשיך ויכונניך, אתה או את יהודי או יהודיה, לא הבנתי. ישראל לא ידע? לא, אין דבר כזה, עמי לא יתבונן. אנשים לא רוצים להתבונן. זה כבר משהו אחר. אתם יודעים מה זה נקרא להעלים עין? אני רואה מישהו ואני עושה את עצמי כאילו אני לא רואה אותו. זה נקרא עמי לא יתבונן. לא רוצים לראות את השם, כי אם אני אראה את השם זה חייב אותי. מחר אני צריך להניח תפילין לשמור שבת, עזוב, אני מעדיף להיות כמו בת יענה. תומן את ראשי בחול, לא ידעתי, לא שמעתי, לא מכיר. עם מי אתה חושב שאתה עושה משחק? הקדוש ברוך הוא לא יושב בשקט. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. לא טוב וגם לא רע. משלם לרשע כרשעתו ונותן לצדיק כצדקתו. איך יכול להיות רבותיי, איך ייתכן שיהודי בן למסורת כל כך גדולה ועצומה, בן לעם כל כך קדום, העם האותנטי היחידי בעולם, בן לעם כזה שזכה לקבל תורה במעמד כל כך גדול ונשגב, השם העם כל אלוהים, כאשר שמעת אתה מתוך האש ויחי, הוא הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסות, באותות ובמופתים שמוציא אותנו ממצרים. מתכחשים? לא היה, לא נברא, זה המצאה של דתי. מה? ישראל לא ידע? עמי לא יתבונן. שימו לב למילים הבאות, כבר הוא פה יורה צרורות. ישעיה הנביא כבר יורה צרורות. הוי גוי חוטה, גוי זה עם, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים, נייצו את קדוש ישראל נזורו אחור, על מתו קו עוד תוסיפו שרה. למה אתם ממשיכים להשתגע? אומר הנביא, מה עוד סתירות אתם רוצים לקבל? עוד צרות חלילה? למה לא תתעוררו? למה לא תרימו עיניים למעלה ותגידו לקדוש ברוך הוא, כמו שאמרו עם ישראל בהר הכרמל, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. עיניים למעלה בן אדם. כי האמת מחייבת, ואני לא רוצה להתחייב. אנשים מפחדים ממחויבויות, אז מה? אז עדיף לסגור את העיניים שלנו.
איי, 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 רבותיי, איך אפשר לאטום את האוזניים ואת העיניים למראה ההיסטוריה המפוארת שלנו ולמעשה, למראה הניסים הגדולים שהשם עושה איתנו שנייה, שנייה, רגע, רגע. כל החיים שלנו פה זה נס אחד גדול. כל חיים של כל אחד בפני עצמו זה סיפור בפני עצמו. כל אחד יכול לכתוב על עצמו ספר. דוד המלך אומר בתהילים, הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי. לכל אדם יכול להיות ספר שלם על תולדות חייו, על ההיסטוריה שלו ועל כל המאורות שהוא עבר בחיים שלו, איזה ניסים היו איתו. וכל אחד מאיתנו עובר ניסים, רגע, רגע, שנייה, שנייה, מרגע, מרגע, כי כנסו ברחם אמו, כמה ניסים השם עשה איתו כשגידל אותו בתוך הרחם של אמא שלו. עד צאתו לאוויר העולם הזה, והתהלכו בתור תינוק זוכה ללרבה ולפני כן, ושמר אותו מכל מיני פגעים, שומר פתאים השם. ועד היום הזה, לא משנה באיזה גיל הוא, כל רגע, הזוהר הקדוש אומר, כד נפיק איניש מביתה, לא ידע יטוב לביתה אילה. כשיוצא אדם מביתו בעברית, לא יודע אם הוא חוזר או לא חוזר. אך שלי שים יד על המזוזה ותתפלל השם שזכו אותך לחזור הביתה. אני בא עוד שעה! יכול להיות שעושה זה הלוויה שלך, אבל. מה אתה אומר, אני בא עוד שעה? לאן אתה בא? בעזרת השם, השם יעזור, השם יהיה איתי, השם ישמרנו ויחיינו, שיזכה אותי לחזור הביתה בשלום. מה זה אני בא, אני הולך? על מי אתה בוטח ועל מי אתה סומך? מי נתן לך קבלה, מי נתן לך ביטוח? איך אתה מדבר יהודי? אני כל כך מתרגז, כואב לי לשמוע יהודי. מה נשמע? עלה מצוין. זו תשובה של גוי. גם לא של ערבי. ערבי אומר, וואלה ברוך השם. אתה יהודי, לא יודע להגיד ברוך השם. ידע שור קונה הוא חמור. אמא משול לחמור, מכיר רבוס, אתה לא מכיר. תגיד ברוך השם. מה נשמע? וואלה, עוד קצת יותר טוב, נשתגע. קרים את התשובות המטומטמות האלה? תפסיק בלבל את המוח, תפסיק קשקש בשכל. ברוך השם, השתבח שמו לעד. תודה לכל חי, השתבח שמו. מה זה? מה זה מצוין? בסדר גמור. אני שומע ילדים עונים תשובות כאלה, אני משתגע. ואני לא, ילד בן 4-5, מה שלומך? בסדר. מה זה? זה לא הילד השם, הוא לא יודע כלום. אבא שלו עונה ככה. הגמרא במסכת סוכה אומרת, סוף מסכת סוכה. שוטה דינוקה בשוקה, עוד דאבו עוד דימה. הדיבור של הילד, מה מדבר בחוץ, מה שהוא שמע, אומר, אבא שלו, מאמא שלו. איך אבא עונה? כך הוא עונה. אבא אמר, בסדר, גם הוא אומר, בסדר. אבל אם אבא תמיד אומר, ברוך השם, אין סיכוי בעולם, שתשמע ילד עונה לך, ברוך, בסדר. אין דבר כזה. תשמע ילד בבית ירא שמיים חרדי, מה נשמע? ברוך השם. איזה כיף. איזה כיף. ילד קטן, מכיר את אביו שבשמיים. פה אתה יכול לראות חמור בגיל 50, מה נשמע? בסדר. מה אתה נוער? מה בסדר? ברוך השם! מה אתה, משוגע? תגיד לי, הלו, הוא נותן לך לנשום. כמה עולה אחד כזה, אתם יודעים? אחד כזה, אחד. כמה אחד כזה עולה? אין לזה מחיר. על כל הנשמה תעלה לי, הללויה. על כל נשימה ונשימה תן לו, הללויה. בן אדם, אין לזה מחיר. כמה עולה ראייה אחת עם העין? ככה, הסתכלות אחת. שמיעה אחת של ציוד ציפורים, שמיעה אחת של כאן, שאתם יושבים ושומעים דברי תורה, כמה שווה? פעם אחת להזיז את כף הרגל וללכת. מי שהולך לא מעריך את זה. אתם יודעים מי מעריך את זה? בר מינן מי שלא הולך. מי שרואה לא מעריך לראות, מי שלא רואה מעריך ראייה. מי ששומע לא מעריך שמיע, מי שלא שומע מעריך שמיע. אתם יודעים מתי האדם מעריך את אשתו? כשהיא לא בבית. יאללה, אישה הזאת, גם כן, שילך לאמא שלה. חכה. אשתו יולדת? היא בבית חולים? לא, מתי חוזרת כבר? אני לא יודע מה לעשות. כל הבית הפוך, כל הבלגן. תראה את הילדים. קח אותה כבר. שהייתה פה לא הערכת. עכשיו אתה מעריך. מה הבול? מה לעשות? ככה בן אדם בנוי. לא יודע להעריך את מה שיש לו ביד. עד שאין לו, איך אומר? כי מדובר איזה רב סעדיה גאון, אומר, תראו בעין של האדם, זה מצלמה הכי הכי משוכללת בעולם. יש לה צמצם בפנים. אתה נכנס לחדר חשוך, זה מתקטן, באור זה גדל, פילי פלאות צמצמים והכל מדויק. בשביל זה שמדליקים אור מכחת בחושך זה לא בריא לעין, כי מכחת יש מעבר וזה גורם לאדם צער. בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שלו, אמיר לעולם כולו, אמיר לעולם, איך כתוב שם, יוצר אור ברוך שעושים למורד את הכל, אמירת ונדרים אליי ברחמים. מה זה ברחמים? לאט לאט. תראו לעצמכם שהיה לילה פתאום נדלק השמש.
האריות היו צועקים. מפריע! היה הורס לכולם את העיניים. איך עולה השמש? איך עמוד השחר? מדימו פני המזרח, לאט לאט, הנצח חמה, ועד נכון היום. נכון היום זה חמה בראש כל אדם. מתי זה? חצות היום. חצות היום זה לא שאמרו ברדיו, שי חצות. זה חצות של סינדרלה. זה לא חצות. אצלהם חצות זה 12. חצות זה שעות זמניות, לפי ההלכה, צריך לדעת מה זה חצות. לפעמים זה 11:30, לפעמים זה 11:45, זה תלוי לפי הזמן. שעות זמניות מתחלקות לפי שעות היום, מהבוקר ועד לילה. איי, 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 אז הקדוש ברוך הוא השתבח שמו ביטאל לעד, נתן לנו חיים, נתן לך בריאות, תלמד להעריך. אז שהעיניים שלך, איך הן בנויות? יש את הלבן מסביב, יש את הצבע ויש את האישון בפנים. ממה אנחנו רואים? דרך הקטן, השחור הזה שבפנים. אז הוא שואל, למה רואים דרך השחור ולא דרך הלבן? אז הוא אומר, כי עד ששלא נהיה שחור לך, אתה לא יודע כמה לבן לך. אדם לא יודע להעריך לבן עד שלא נהיה לו שחור לצערנו. למה צריכים שיהיה שחור כדי להעריך לבן? לא הבנתי. למה כשפתאום היה קורונה וסגרו אותנו בבית, הבנו כמה ערך יש לחופש? אתם יודעים, אני היה לי קורונה? הייתי שבועיים בבית? איזה כלא זה. היום שיצאתי החוצה? יאינת! שתבח שוכל עד, הנה, הנה דשא! וואי, לציפור! הרגשתי כמו תינוק שנולד. פתאום אתה יוצא לעולם, הוא דחה לצאת. איזה ערך! למה לא מעריכים את זה כל הזמן? כי זה קיים. צריכים כל הזמן לראות את הניסים של השם, וכל הזמן דרך הניסים לראות את השם, וכשאתה רואה את השם, אז תמלא פחד מהדר גאונו ואל תחטא. ידע שור קונהו והחמור רבוס בעליו. אתם מכירים את הסיפור בגמרא, שהגמרא מספרת על רבי יוחנן בן תורתא. מה? רבי יוחנן בן השור. תורתא זה שור. מה זאת אומרת? מה, הוא היה בן של שור? אומרת הגמרא, כן. מה זה בן של שור? דרך השור הזה הוא קורא לעצמו כאילו הוא אבא שלו, כאילו ילדו. כי כל המלמד את בן חברו תורה כאילו ילדו, והשור הזה לימד רבי יוחנן תורה. אה? שור נותן שיעורים? איפה זה המדרש שלו? נלך, נשמע שור, נשמע טוב. מה היה? הגמרא מספרת. אחד החכמים, חכמי ישראל, באותה תקופה, תותנה, היה לו שור שהיה חורש איתו בשדות. יום אחד בא אליו איזה גוי, תמכור לי את השור. אמר לו, תפדל, בוא תקנה. כמה אתה רוצה? אמר לו, $500. יאללה, עשינו עסק. מכר לו את השור, בוא נעשה, לוקח את השור ביום ראשון. זה שופל, זה לא שור. הופך את האדמה, חורש, לא נע. יאללה. יום שני, יום שלישי, הגיע שבת. יאללה, הוטלע. אמרת לה, שבוט ללך לעזאזל. שור שוכף, תסתכל עליו ככה. משוגע. פסיקם. צועק, בועט, מרבית, השור לא זז. הלך לרב, אמר לו, בוא נבאת לי שור מקולקל. אמר לו, מה זה שור מקולקל? מה זה בטריות? אמר לו, אדוני, הוא לא עובד. הבנתי. מה הבנת? שנייה אני בא. מה, צריך למשוך צ'וק? מה אתה בא? מה אתה עשה? מה חסר? אולי אין לו שמן, מנוע? מה אין? חכה, אני בא. הרב מגיע, הרים לשור את האוזן, הכניס את הפה שלו בפנים. השור קם. מה לוקח, תעבוד איתו. לא! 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 קח אותו. מה קרה? אתה עשית כישוף. אנחנו עם ישראל, עשו לנו כישופים, אצלנו בתורה כתוב, מחשפה לא תחיה. איזה כישוף בראש שלך? אז מה זה שאמרת לו, מה אמרת לו באוזן? אני אגיד לך בדיוק מה אמרתי לו באוזן. אני אמרתי לו, תקשיב לי שור. בתורה כתוב שבשבת אסור לעבוד. אסור, לא תעשה כל מלאכה, אתה ובינך וביתך. כך כתוב בעשרת הדיברות. שורך וחמורך ועבדך ועמתך כמוך. אסור לך לתת לבעל חיים שלך בשבת לעבוד. מי שיש לו שור, אסור לו להסתיר אותו לגוי בשבת שיעבוד עם השור. ואם הוא עושה את זה, עוברים סעוד דאורייתא, למה נוח שורך? כל שכן שהוא לא יעבוד בו. ואפילו אחרים שלא יעבדו בו, אסור. אמר לו, תראה, כשהוא היה אצלי שנים, השור הזה, הוא לא היה עובד בשבת, הוא יודע, שבת לא עובדים. הוא בא אליך, הוא חשב גם אתה יהודי, הוא לא יודע שאתה גוי עם חרפש כולך. הוא לא יודע. אז הוא יודע, שבת לא עובדים. אז אני אמרתי לו באוזן, תקשיב לי שורי, אתה כבר לא שלי, אני מכרתי אותך לגוי,
ואתה חייב עכשיו לעבוד גם בשבת, אז בבקשה תתחיל לעבוד, שלא יהיה חילול השם. ואז השור קם ועבד. אמר, מה? שור מבין מה זה שבת? שור מבין מה זה אלוקים? שור מבין מה זה תורה? שור מבין מה זה קידוש השם וחילול השם ואני לא? הלך והתגייר ונעשה רבי יוחנן בן תורתא, אחד מהתנאים. רבי יוחנן בן השור, הוא קרא לעצמו. למה? השור הזה יחזיר אותו בתשובה. אם אדם יתבונן בבריאה, אם אדם יסתכן, הוא יחזור בתשובה. בעיה היא, מי רוצה להתבונן, תגיד לי? מי רוצה לראות? הרי כולם מעדיפים לסגור את העיניים ולא לראות. לא ידעו ולא יבינו בחשכה יתהלכו. לא רוצה לראות, לא רוצה לשמוע, לא רוצה לדעת. אי ידיעת העונש, לא, אי ידיעת החוק לא פותרת מעונש. התנא באבות אומר, מאוד מאוד הווה זהיר בתלמוד תורה, ששיגת תלמוד עולה זדון. זאת אומרת, אדם יבוא לשמיים ויגיד, אני לא ידעתי את ההלכה. או, יש לך שתי עבירות. אחד, למה לא ידעת את ההלכה? בית, אם לא ידעת, גם לא למדת. למה לא למדת? אחד על עצם העבירה, אחד למה לא למדת את ההלכה. מה זה לא ידעתי? למה? איך הלכת בעולם של הקדוש ברוך הוא בלי ללמוד את הכללים? השוטר עוצר אותך. אדוני, אתה יודע שלא עצרת בעצור. לא יודע מה זה עצור. מה? זה בכלל, יעני, מקבל דאבל. אחד, איך שלא עצרת בעצור, בית, אפילו לא יודע מה זה, גם אין לך רישיון. זה בכלל, אח שלי. אין לך רישיון ללכת בעולם, בן אדם. מי שאין לו ידיעה הלכות, אין לו רישיון ללכת בעולם של השם. אתם יודעים מה אומר אור חיים הקדוש? מי שלא עוסק בתורה, אין לו רשות ליהנות מהעולם הזה עד מדרך כף רגל. שמעת מילים? אור חיים, זה לא אני. מי שלא עוסק בתורה, אין לו רשות ליהנות מן העולם הזה עד מדרך כף רגל. לדרוך את הרגל על הרצפה, אין לו רשות. כך אומר אור חיים הקדוש. לא ללמוד תורה, לא לדעת הלכה, לא לדעת מה מותר בשבת ומה אסור בשבת. איך אתה חי? לא לדעתי איך מניחים תפילין, איך מניחים תפילין, באיזה צורה, מתי כן, מתי לא. הלו, במה אתה יהודי? במה אנחנו יהודים? במה אנחנו בניו של מקום, אחים שלי? אנחנו צריכים לבכות על המצב שלנו. כל אחד פה הוא בן מלך. אתה נסיך, אח שלי. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, רשי, כהנים, שרים. כל יהודי זה שר, זה מלך. מן מלכי רבנן. איך נהפך צורי הגפר נוכריה, צועק הנביא. מי נתן למשיסה יעקב ישראל לבוזזים? לאן? עבדים השלובנו פורקן מידם. באיזה מצב אנחנו מונחים? יהודי לא מכיר את אלוקיו, יהודי לא מכיר את השבת. אישה נלחמת בתארת משפחה, אומרת לבעלה, על גופתי. חבל לך על הזמן, אני למקווה לא אלך. רבותה, אתם מבינים על מה מדובר? זה מדובר פה על אישה מסכנה, ששטפו לה את המוח שלה. הרי כל המדינה הזאת סובבת סביב ציר של שטיפת מוח. אני לא יודע, אני לא שומע חדשות. אין לי זמן לשטויות הללו. אבל סיפרו לי שעכשיו, בזמן האחרון, איך שעכשיו נהיה ממשל לפיד, ועוד מעט הולך להיות בחירות, פתאום כולם מתחילים לדבר על משפט נתניהו. איפה זה היה עד עכשיו? הוא לא היה בגלקסיה, עכשיו מתחילים. התקשורת מעצבת דעת קהל. אתם יודעים מה זה מעצבת? הם לוקחים את המוח שלך, והם מחליטים מה תחשוב. מי אתה שאתה רוצה לחשוב בשבילי? ברחוב לא חושבים, תדעו לכם. אנשים אומרים, שמע, נראה לי, אך שזה לא נראה לך, זה נראה לתקשורת. מה אתה מדבר? אתה נראה לך, חשבת פעם בחיים שלך, אתה לאחד ועוד אחד, אתה מוציא מחשב עושה ככה. אה, שתיים. מתי חשבת בפעם האחרונה בחיים שלך? ספר לי. אנחנו בו עם בית המדרש כל הזמן חושבים. אמר רבי, אמר רבא, מה אתה שפות כותב? אתה בא, סברה ככה, לא! אה, תשמע צרכות בבית המדרש. נעריות! מי חושב ברחוב? ספר לי. אתה שומע אנשים? מה קרה לך? מפורש אמרו בטלוויזיה. מפורש. גזירת הכתוב. מפורש. פורש שהיה בחדשות. מי זה היה בחדשות? מי דיבר שם איזה זב או מצורע? ספר לי מי היה שם. אנשים אינטרסנטים שכל המוח שלהם שטוף בזימה וניוף, בקשקושים, אתה... חברים, מה קרה לכם? אנחנו נמצאים בזמן גאולה? אנחנו לא בגלות, גאולה. דלק ירד אתמול בשקל וחצי. אתם לא שמחים?
שקל וחצי מכה אחת. איזה גבר ליברמן. אתם יודעים איזה אלופים הם בלשקר את הקהל? הוא מעלה אותו בכוונה, ואחרי זה עושה, הורדתי שקל וחצי. אל תעלה ואל תוריד. מה אתה עומד עלינו? לא, תתבחרו בי. תראו, הורדתי לכם, לא הורדת כלום, זה עדיין יותר יקר ממה שזה היה, שקרן. אנשים מבסוטים, תראה את האנשים, ראית את ליברמן, זה גבר. איזה גבר, אלא את הלחם, אלא את זה. קרה לך את החשמל, את המוח שלך, קרה. בחודי לך שקל וחצי. זה כמו אחד מחר לך בית, $300,000 יותר, אומר לך, אני משאיר לך את הכף אשפה מתנה ממני. מה שמך? כף אשפה ב-10 שקל, השאיר לך מתנה. $300,000 עליך הכף הזה, אבל. כף אחת, 10 זהב, מלאה כתורת. גידי, מה קנית? עובדים על לשקר את בני האדם, רבותי, היום שטיפת, אומרים דתיים, עושים שטיפת מוח. אני שואל, פעם מישהו אמר לי, אתם אומרים שאנחנו עושים שטיפת מוח. הרי הטלוויזיה זה יום ולילה שטיפת מוח, התקשורת, כולם יודעים היום שהכוח הגדול בעולם זה תקשורת. אם היום, נכון להיום, נותנים את התקשורת ביד של החרדים, רבותיי, בבחירות הבאות, אריה דרעי ראש הממשלה. אני חותם על זה. אני לוקח את הכוח הזה של הטלוויזיה והרדיו, רבותיי, אני אומר לכם, בתקופה הזאת שנשארה, וגם תנו לי רק חודשיים. מבטיח לכם, אני מעלה רבנים שמה, נותנים שם דרשות, תראה את כל עם ישראל מגיעים עם שטריימל לבחור. שטריימלים. אתם תראו, טומי לפיד מגיע עם, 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 עם כיסוי ראש. אני אומר לכם. אתם לא יודעים איזה כוח זה טלוויזיה, מספרים לי. אני פעם הייתי פה ביהוד, פה ביהוד. בתקופה הראשונה שלי פה, כשהייתי ממש לפני, אני מדבר איתך לפני 25 שנה, היינו פה מלא חבר'ה שחזרו בתשובה, שחקני כדורגל וכאלה, ואחד מהם היה שחקן כדורגל רציני מאוד, ואני לא אשכח אותו, היה טורקי, ואבא שלו נפטר. וסליחה, סבא שלו נפטר. ואבא שלו היה שונא אותי מאוד, כי בגללי הוא יצא מהכדורגל, והוא תעלה בו תקוות שהוא איזה שחקן גדול, וחזר בתשובה ורסתי לו כביכול את החיים. אז יום אחד, הסבא נפטר, והבן קורא לי לבוא שאבא שלו יושב שבעה, וזה סבא שלו שאני אבוא לדבר שם. אני ידעתי שאני נכנס לגובה הריות, זה טורקים. זה אלה שאוכלים לקרדה, ואם להם לקרדה הם אוכלים לך את הראש. אתם יודעים מה אני מתכוון? זה האנשים האלה של... אין לי מי לדבר. וכשהם לא מאמינים, אז זה ממש פיעני עם ראש מכיר. קיצור, אמרתי, ריבונו של העולם, אני הולך איתך, לא מעניין עם אף אחד. אני הייתי פה ביהוד, אתם לא יודעים באיזה מקומות, מה אני עברתי, השתבח שם עולד. פילי פלאות. אנשים רצו להרביץ לי, הוא עדיש עלו. אני אף פעם לא דיברתי בצורה תקיפה בחיים לו. בשיא היופי. בשיא העדינות, בשיא השקט. אני יודע, זה צריך להיות גאונות לדבר בבתי אבלים, בפרט של חילונים. קיצור, הגעתי לשם ודיברתי. פתאום באמצע שאני מדבר, אבא שלו קם. מה אתה בא לפה? מיסיונרים! אתה מיסיונר! אתם עושים שטיפת מוח! אני אומר לכם, היה שם איזה 200 איש, אוהל גדול מאוד, הכירו אותו הרבה, וכולם מסתכלים עליי. והוא צועק, צועק, ואני נותן לו שיגמור להקיא. אסור לבן אדם לעצור אותו באמצע שהוא מקיא, זה לא טוב. תן לו. ראיתי שנגמר לו האוויר, אמרתי, עכשיו תירגע, עכשיו בוא נדבר מסחר, בוא נדבר סחורה, בוא נדבר לעניין. אתה צועק, צועק, אני מבין את הכאב שלך, אבל בוא נדבר. הנה, יש פה ציבור, והם כולם לא בצד שלי. אני חרדי פה, ויוותר אנוכי נבדי לביא לשם, וכאן כל נביאי הבעל. הם איתך. בוא, אני לידם, אומר את מה שאומר, ובוא נראה מי צודק. מה אתה יכול להגיד? אמרתי לו, בוא, אני אגיד לך מה אני יכול להגיד. תקשיב, תירגע, מה אתה צועק? מה רגע שאתה צועק, אתה צודק? שנייה. כן, מה אתה רוצה להגיד? אני אגיד לך ככה, תגיד לי. כמה שנים אתה רואה כבר טלוויזיה? אומר לי, מאז שאני זוכר את עצמי. זאת אומרת, אתה בן 60? 60 שנה אתה רואה טלוויזיה. לא נגיד 60 שנה, למרות שהיום זה איך שהתינוק יוצא כבר דבר ראשון רואה טלוויזיה, לפני שהוא רואה את אמא שלו, אבל בסדר. הוא נולד, שמים לו אייפון ביד. מתנת לידה. סתבח שמולד, אין מה, תראה, תינוק נולד עושה ככה. מה הוא עושה? בוחר מועל. תראה אותו בוחר אולם. העולם הזה נדפק. חבר'ה, העולם הזה נדפק. איזה עולם היה כשאנחנו היינו ילדים, אני אומר לכם, לעשות השוואה זה כאילו עבר מיליון שנה. אני אומר לכם, אני לא בן 700.
כאילו עבר מיליון שנה. איי, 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 מה אני אגיד לכם, רבותיי, מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם אם אתה מתבונן על העולם שלנו היום? זה פשוט פחד אימים, פחד אימים. אמרתי לו, תגיד, אתה רואה טלוויזיה כל כך הרבה שנים. נכון? יופי. זאת אומרת, טלוויזיה יש כוח גדול. כולם יודעים שטלוויזיה עושה שטיפת מוח. יש, אתם חושבים שחברת קוקה קולה הם פריירים? תאמינו לי שלא. כמה כסף חברת קוקה קולה משלמת על פרסום בטלוויזיה? ברדיו. מה? תביאו לי, אני אפרסם אתכם. אתה יודע לעשות. טלוויזיה. כמה כסף הם משלמים בכדורגל, לשים רק את השלט בכדורגל? אתם יודעים כמה כסף? זה מיליונים. מה, הם פריירים? בקבו כל האחד ובקש מהם בחינם, יגידו לי, מה, אתה מפגר? אין, כל האחד עולה כסף. איך הם משלמים כל כך הרבה? אתם יודעים למה? הם יודעים שיש שטיפת מוח. קוקה קולה יש חיים. קוקה קולה טעם החיים. אתה נכנס לחנות, לפני שאתה פותח את זה, מה אתה שותה? קולה. בלי לחשוב. אוטומטית, יוצא לך קולה. השטיפת מוח היא עובדת. אמרתי לו, תראה, בטלוויזיה כל הזמן שוטפים מוח, נכון? אתה טוען שאני עושה שטיפת מוח. הבן שלך גדל בבית שלך. הוא ראה טלוויזיה במשך שנים. באים אצלי לשיעור, בזמנו, היה פה אחד, אתם מכירים אותו, שמעון ציוני, השם ישמור אותו, הגיע לפה חילוני גמור. הוא היה רב איתי פה בשיעורים. היום יהודי חרדי לכל דבר. הוא היה בא לפה לשיעורים והיה רב איתי. צועק! רבותיי, כמה שיעורים הבן אדם נהיה, שומר שבת, יהודי ירא שמיים לכל דבר. אמרתי לו, תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. הטלוויזיה עושה שטיפת מוח. 50 שנה שטיפת מוח. שטפה לשימון ציוני, 60 שנה להוא, 70 שנה להוא, 20 שנה להוא. תהיה לך, באים לשיעור אחד שלי, והשטיפת מוח שלי של שעה מנצחת 20-50 שנה שלך. מה אתה אומר על דבר כזה? אמרתי לו, תשמע, יש גרניק מהסוג הכי עצבני שיש. את ה-50 שנה שטיפת מוח שעושה בטלוויזיה, בשעה אני מסלק. אמרתי לו, תגיד לי, מה ההיגיון? יש לזה היגיון או לא? הרי שטיפת מוח ושטיפת מוח אחורה צריך 50 שנה, מול 50 שנה. איך אני מצליח להוריד לאנשים את הקליפות של 50 שנה, 7 או 2, 3, תוריד בן אדם אחר? איך? אמרתי לציבור, מה אתם אומרים? נהיה שקט. אמרתי לו, אתה מבין שאני צודק. מה, אני לא מיסיונר? ותאמין לי, יש לי מה לעשות בבית, אני גר בבני ברק ולא ביהוד, ואני בא פה משקיע את חיי, ואני לא מקבל את זה גם מגורה אחת. אז אל תקרא לי מיסיונר. כי אם אני מיסיונר, אז לפחות תשלם לי, כי מיסיונרים מקבלים הרבה כסף. רבותיי, אני רוצה שנבין. אנשים חיים פה בפלנטה אחרת לגמרי. בני האדם שוכחים את הייעוד של מעלו אם נשלחו בעולם הזה. אף אחד לא בא לפה כדי לאכול ולשתות ולטייל. אמנם קיץ עכשיו ונראה עכשיו שכאילו וואו, טיולים, חוץ לארץ, תראה אנשים, זה נסע לפה וזה נסע לשם, זה בטבריה. אם אתה רוצה להסתרף, בוא, אני אכניס לך הבית שלי, אני אשרוף אותך, מה אתה עושה עד טבריה בשביל זה? נוסעים לאילת, מה, אני אומר לכם, זה גיהנום. כאילו, אם אתה לא כל היום בבית מלון, אתה יוצא החוצה, אתה מת, שלוש שניות, כמו היתושים בזה, נראו. על מה אנשים משלמים כסף? על כל דבר שהוא לא רגיל. לנסוע ו... אני לא אמרתי שלא צריך להירגע. אני לא אמרתי שלא צריך להינפש. אבל אני אמרתי כן, שלא צריך לעשות מזה מרכז החיים. זה ממש לא. אנשים שעטים על כל משחק כדורגל כאילו מי יודע מה. כל אחד מאיתנו שמבין שמשחק כדורגל זה משהו ששייך לילדים קטנים. כשסיפור לרב שלום מוזל מנוער בחלב השלום שיש משחק כדורגל, אז הוא אמר, מה, זה ילדים קטנים, יכולים לשחק. אמרו, לא איזה קטנים, בן 40. בגיל 40 משחקים כדורגל? הוא אמר, זה אנשים נורמליים. אמרו לו, הרב, רצו לעשות קידוש השם, לעשות משחק בשבת. מה הרב אומר? קידוש השם, זה בעלי תשובה, יבואו, ישחקו. אמר להם, מה המשחק? אמרו לו, צריך, מה התכלית? אמרו שהכדור יהיה בשער. אמר להם, הרב, אין בעיה, שיבואו, ישימו את הכדור בשער ביום שישי לפני כניסת שבת. אתם הבנתם? זה המטרה? שים אותו שם מההתחלה. פעם רב אחד, רב משחקים כדורגל, למה הם רבים? תיתנו לכל אחד כדור וזהו.
בשביל מה כולם רבים שם? זה לא יפה. זה פוגע באחוות אחים. הוא לא, תגיד לי, בן אדם עם שערות ברגליים רץ אחרי כדור, תגיד, אתה רציני. וכולם צועקים, ורבים, ומשתוללים, על מה, על מי? אחד צונן את השני בגלל שהוא אמר הפועל חיפה, והוא אמר הפועל תל אביב. זה מחלוקת אחרונים גדולה. ואיך יכול להיות שנשאת את שמה של הקבוצה שלי לשווא? ירחם עליך, הקדוש ברוך הוא, עברת עלות טיסה. אתם לא מבינים, רבותיי, אנשים מטורפים. מטורפים. והכי מצחיק אותי בעולם זה שבסוף אנחנו המשונים. אני שיושב לומד תורה, אני שיושב ומתחזק, ומנסה לשנות את הפנימיות שלי, את המידות שלי. יותר קל לשנות, קשה לשנות מידה אחת, אמר בישראל מסננת, מידה אחת לשנות, תראים לגמור את כל השעס. אני מנסה כל יום לעבוד על עצמי. ואני מנסה ללכת נגד הרצונות שלי. העין שלי רוצה לראות ואני לא נותן לו. האוזן שלי רוצה לשמוע ואני אומר לה לא. הלב שלי רוצה לחמוד ואני אומר לו לא. אני מנסה לחיות כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אחיה, ולא כמו שבני האדם רוצים שאני אחיה. ברחוב, רבותיי, כולם מנסים לספק לכולם את הסחורה. הנה אני כמו שאתם רוצים. אני מתלבש כמו שאתם רוצים. היחידים שעושים פס, שמים פס על כולם, פס על כולם. ועושים חשבון רק לאחד, ולא עושים חשבון לאף אחד, זה אותם אנשים שעובדים את השם. תחשוב עליי מה שאתה רוצה, תגיד עליי מה שאתה רוצה, תצחק עליי. מה שאתה רוצה. אני לא יודע אם סיפרתי לכם פה, אני לא יודע אם פה סיפרתי, אני זוכר שבאור יהודה סיפרתי ובשבת סיפרתי, אבל אם גם סיפרתי אז אני לא אספר לכם עוד פעם. אני ידעתי תמיד כמה שונאים אותי בגלל שאני דתי, זה העוול היחידי שעשיתי בחיים שלי, שיש לי זקן קדימה, הקוקו שלי קדימה במקום אחורה. אם זה היה פה הייתי מתקבל בחברה, לא יודע, החלפתי את הקוקו לפה, לא יודע למה. יום אחד נכנסתי לחנות, הייתי מבסוט, פעם אחת בחיים שלי הרגשתי אין, תמיד אני באוט. יום אחד נכנסתי לחנות, אחד מסתכל עליי ככה, בחור חילוני. וואו, תראו, כן, חמוד, מה? תגיד לי, כמה זמן גידלת את זה? אמרתי לו, אני לא גידלתי כלום, עזבתי אותו לבד, הוא גדל. לא עשיתי שום דבר. מכחיש כל קשר למעשה. זה בלי ממטרות, בלי זיבול, בלי כלום, מה שאתה עושה, זה גודל. וואו, איך הייתי מת שיהיה לי כזה. אמרתי לו, מה? באותה תקופה היה, זה היה אין לגדל זקן. כולם בתל אביב פתאום נהיו עם זקן. פתאום זה נהיה מותר. הייתי הולך לפעמים לעשות וורט, מי שלא יודע מה זה וורט, שבחורי ישיבה מתחתנים, בחורים אצלי בעלי תשובה, אז הם מתחתנים עם בחורה חרדית, אחרי פגישות, אני יושב עם ההורים שלהם ושלו ושלה, כדי לקבוע מה הם עוזרים לזוג. אז האבא, הרבה פעמים האבא אומר לי, דבר עם הבן שלי שיוריד את הזקן, מה הוא בן 80? רבותיי, ואם זה מודה, זה אופנה עכשיו, אבא בחיים לא אומר את דבר כזה. איזה זקן יפה הוא גדל. למה זה יפה? יש לו שטיפת מוח. ברחוב אמרו שהיום זה אין. אתה שם לב כמה אתה מסכן, אח שלי. אז אומר לי, בואי נה, איזה זקן, הלוואי עליי. אמרתי, השתבח שם. אמרתי לו, בואי נה, נגיד לך את האמת, פעם ראשונה שאני מרגיש אקסלוסיבי. פעם ראשונה שאני מרגיש ליד חילוני, אני משהו שרוצים להיות כמוני. תשמע, אח שלי, מתוך שלא נשמע ירצון שתבוא נשמע. פתאום נהיה דין. בואי נהיה איזה יפה, איך גידלת את זה? איי, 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 מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם, רבותיי? אם אדם היה מבין את המציאות שהוא חי בה, ואדם היה באמת רואה את הסובב, והיה מבין, אלו, אני חי נכון עם תורה. מי שחי בלי תורה חי לא נכון. וכשרואים בחור חרדי שהוא דבוק בעבודה שלו, בעירת שמיים שלו, מזלזלים בו. איזה דוס, איזה זה. אם רואים אותו בתור, יושב וקורא תהילים, כל היום. וכשאתה רואה בן אדם יושב עם אייפון כל היום ככה, בתור, זה בסדר. תורה זה לא טוב. בקיצור רבותיי, מה אני מספר לכם? לפני שבועיים הייתה פטירה של האדמור משטפנשט, עליו השלום, הוא קבור בגבעתיים. אמרתי, אני רוצה לנסוע לשם, לציון של האדמור להתפלל. אמרתי, אני לא נוסע לבד. אני אקח את אשתי והילדים, הלכתי לשכן ממול, אמרתי, תשמע, תלמיד שלי, אמרתי לו, דורון, אני צריך את האוטו שלך. כך, יש לו פורד אקספלורר גדולה, יש לו 7-8 מקומות,
לקח שבע מקומות, לקחתי את האוטו, לקחתי את אשתי וילדים ונסעתי לגבעתיים. אני לא מכיר את הדרך, אני נוסע עם הווייז הזה, מגיע לשם. עכשיו, אני לא מכיר את המקום, טעיתי. נכנסתי שם באיזה חור, ואני רואה שאני נכנס, ומשהו מוזר לי, אני מרגיש שהמקום בשיפוץ. בשתי הצדדים יש גדרות גבוהים כאלה, מכירים את הגדרות האלה של השיפוצים של החור, ואני עובר ככה על אספלט שהוא כמו רכבת הערים, קורבן עולה ויורד. ואני נכנס, אני רואה פה בצד הזה כניסה לחנייה של בניין, פה כניסה לעוד חנייה של בניין, ובסוף עוד כניסה של חנייה של בניין, ופה יש כזה פתח בין, אז כמו שער כזה, לצאת החוצה. טוב, אני יורד משם לרחוב. אני יורד לרחוב, אני רואה כל חושך, ואני ממשיך לנסוע. חשוך, אין בן אדם. אני ממשיך, אני מגיע עד הסוף, אני רואה בטונדות, הכל סגור. בקיצור, נכנסתי בטעות למקום של שטח סגור, בונים שם. וואו, עכשיו לחזור את הכל, זה כביש צהל, לחזור את הכל ברוורס, חושך רימים, ואני לא רואה כלום. ואיך אני יוצא בכלל חזרה מאיפה שבאתי? הכל שם צפוף, ממש על הקסקס נסעתי. חזרתי ברוורס לאט לאט, ואני בא לזה, פתאום אני רואה איזה רכב ג'יפון כזה כחון מגיע, הוא בא לרדת לחנייה האחרונה שיורדת למטה, יש להם שם כזה, אתם יודעים, כזה שער שעולה ויורד. יצאתי מהאוטו, אמרתי לו, אדוני, סליחה. גבר כבן 50 עם אשתו, הוא פותח את החלון, והחלון שהוא פותח זה חלון שפה שאשתו יושבת. אתם לא ראיתם דבר כזה בחיים שלכם. אני ידעתי כמה שונאים אותי, אבל לא הבנתי עד אחד. אבל כשהוא פתח את החלון, אשתו, כמו ילדה בת 3, כאילו הגיע מחבל, המטיל לאו לחלון. היא עשתה ככה עם ידיים ורגליים. לא! לא! תסגור! דתי! הייתי בטוח שאני בסרט אימה. אתם לא מבינים באיזה שריחה, צרכות היסטריות, כאילו, אשכרה הגיע חייזר מהירח. הוא פותח והיא סוגרת. אז הוא פתח רווח קטן ועושה לי ככה. מה אתה רוצה? אמרתי לו, תקשיב, בן אדם, אני נתקעתי פה, אני לא יודע, תגיד לי, איך אני יוצא מפה? מה אני עושה פה? אני אגיד לך מה אתה עושה פה, אתה עבריין! על מה אני עבריין, ריבונו של העולם? בגלל זה אני עבריין. בגלל זה אני עבריין. אם הייתי כמוך עבריין, פושע ישראל בגופו שלא מניח תפילין ולא שבת, אז הייתי בסדר שלך. אבל בגלל שאני רק כמו יהודי שצריך לראות יהודי בארץ הזאת, בכלל בעולם, אז אני עבריין. אני לא מאשים אותו בכלל, וגם לא את האישה. אתם יודעים כמה שוטפים להם את המוח יום ולילה נגד החרדים? יש לכם מושג? רבותיי, ידע שור קונהו וחמור רבוס בעליו, ואני גם אלה שנשטף להם המוח בתקשורת, טוען שהם לא בסדר. איך אתה מאמין לשטויות הללו? אני שואל שאלה אחת פשוטה, אם היית רואה עכשיו את הבבא סאלי, היית אומר זה דוס? איכס! יש גבר כזה? אני רוצה לראות אותו. מה ההבדל ביני לרבי שמעון בר יוחאי, ביני לבבא סאלי, ביני לרב עובדיה? הוא ההבדל הוא תאומי. אבל אני במסלול שלהם, אח שלי, אל תשכח. על מה אתה מזלזל בי? על מה אתה מזלזל בי בדיוק? אני רוצה להבין. אתה שומר כיפור? מאיזה ספר? מספר אחר שאני מסתכל בו? אתה מועמל את בנך, מאיזה ספר? מספר אחר שאני מסתכל בו? אתה תעשה בן לבן, לבן שלך בר מצווה? או בר מינן למישהו הלוויה, אתה תלך ותעשה את זה עם כומר או עם קדי? או שאתה יודע שאנחנו ניזונים כולנו מאותו, כולנו בני עם אחד אנחנו, וכולנו ניזונים בדיוק מאותו השורש. איך אתה שומע למסיתים ומדיחים ששורשם בגויים? הרי השור מכיר את הבעלים שלו. חמורו של רבי פנחס בן יאיר לא היה אוכל דבר שאינו מאוסר. חמור יודע לזהות בין מוכן מאוסר ללא מאוסר. הרי החמורים חמורים של רבי יוסי דמן יוקרת, איזה צדיק היה מפחיד. רב מסכת תענית מספרת על רבי יוסי דמן יוקרת, היה קודש קודשים. הגמרא אומרת שהחכם אחד שהיה לומד לפניו, לפני שרבי יוסי דמן יוקרת שנים, פתאום חכם השני פוגש אותו, אומר, מה אתה עושה פה? ראית לומד את רבי יוסי דמן יוקרת, למה אתה עושה? למה אתה פה? אמר לו, אחי, אחרי שראיתי איך הוא הקפיד על הבן שלו והבת שלו, אם על הבן שלו והבת שלו הקפיד והם מתו, תאמין לי שאני רוצה להישאר חי. אמר לו, מה קרה? מה אני אספר לך? מה היה שם? הבן שלו, האבא, רבי יוסי דמן יוקרת, היה לו שדה של תאנים. והוא הביא פועלים. שהפועלים האלה יעבדו בתאנים. כל יום היה האבא בא ומביא לפועלים. לחם שחור טרי, גבינה, שמנת, זיתים, שמן זית, זעתר, אוכלים. יום אחד,
צריך לבוא בשעה 9:30, 10 בבוקר. 11, 12, 1, הוא לא מגיע. אמרו הפועלים לבן שלו, הלו, אבא שלך לא מגיע, אנחנו רעבים. אמר להם, אין בעיה. אתם יודעים מה הוא עשה? עמד ליד התאנים ואמר, תאנה, תאנה, הוציאי פירותייך ויוכלו פועלי אבא. שמעו איזה בן היה לו. איך שהוא אמר את זה נעשה נס, כל העצים התמלאו תאנים, הם אכלו, סבעו והמשיכו לעבוד. בין כך ובין כך, מגיע אבא רבי יוסי דמניוקרט, עם סלים, עם שקיות, עם זיתים, כמו כל יום. בקבוק שוקו, צ'ופר על האיחור. פועלים, בבקשה, היה אוכל. אני מצטער על האיחור. אמרו לו, לסבעך רחמנה, כי איך ידעס באח ברן. דרך ידעס באן ברח. שיסביע אותך הקדוש ברוך הוא כמו שהבן שלך הסביע אותנו. מה? הבן שלי הביא לכם אוכל? איך? סיפרו לו. מה הבחור היה אומר? פרה עליך, איזה בן גידלתי, איזה קודש קודשים, בעל מופת בגיל צעיר. איזה יופי, הם נשק לו את הקרחת, לא? אתם יודעים מה הוא עשה? הסתכל על הבן שלו ואמר לו, אתה התרחת את בוראך להוציא תאנה פירות שלא בזמנה, תמות שלא בזמנך. מת! הוא לא הצליח לקבל את זה, איך הבן שלו עושה דבר כזה נגד הטבע. ועוד, הייתה לו בת אחת יפה ביותר. הוא ראה שאנשים לא עומדים בפיתוי של היופי שלה. וכל יום היה שומע אותה מתפללת ואומרת, ריבונו של עולם, תעזור לי שלא יקשלו בבני אדם. הכניס אותה בתוך חדר וסגר את החדר. יום אחד הוא שומע, מה זה? הוא רואה מישהו לוקח מקדחה, עושה חור בקיר של הבת שלו. אמר לו, מה אתה עושה? אני לא יכול, חייב לראות אותה. הלך לבת שלו, אמר לו ביתי, אמר לה ביתי, את מציירת את הבריות, שובי לעפרך. מתה הבת שלו. רבי יוסי דמניוקרט מספר את הגמרא שהיה לו חמורים. תקשיבו טוב, חמורים אוטומטיים. אתה מכיר את המכונות, אתה שם שקל, זה מתחיל לעבוד, עובר הזמן, הוא חוזר למקום? זה היה חמורים של רבי יוסי דמניוקרט. היה שם אותם, מציב אותם בשוק, 4-5 חמורים, יש עליהם קופה. כתוב שם, עלות יומית לעבוד עם החמור, 100 שקל. אתה מכניס 100 שקל, החמור מתחיל לעבוד. נגמר היומית, החמור חוזר למקומו. טוב, אנשים באים, שמים כסף, עובדים עם החמור, החמור חוזר למקומו. מה מספר את זה? יום אחד, היה איזה פועל, לקח את החמור של רבי יוסי מניוקרט, אחד החמורים, עבד איתו, הגיע השעה שהוא צריך לסיים את העבודה, ירד מהחמור, אמר לו, יאללה, שחר ושוחר, תחזור למקום שלך. החמור לא זז. דיה, לא זז. מה קרה לחמור? התקלקל? מסתכל, בודק, פתאום הוא קולט שתי הנעליים שלו, אתם יודעים, לפעמים רוצים לעשות את הנעליים אחד, קושרים עם הסרוכים והם ביחד, הוא שם אותם על החמור ככה על הצד, שתי הנעליים היו קשורות עם הסרוכים והם על הצוואר של החמור. אמר, זה החמור של רבי יוסי דמניוקרט, הוא לא רוצה ללכת עם גזל עליו. איך שהוריד את הנעליים, החמור חזר למקום. חמור נזהר מגזל, חמור לא אוכל, לא מוסה. אילו ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, ואילו ראשונים כבני אדם אנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אם ידע שור קונהו והחמור יבוס בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. חסר רק התבוננות, ואנחנו צריכים להתבונן. אבל אנחנו צריכים להתבונן. רבותיי, אבא שלי, שם ישמור אותו, מספר לי. אני זוכר את זה גם, שזה היה. סבתא שלי, אמא של אבא, עליה השלום, נפטרה לפני הרבה שנים, שהייתי ממש בן 15-16. ואז, יש לי הרבה בני דודים, כולם חילונים. דודים, בני דודים, כולם חילונים. היו באותה תקופה, הם הרבה חזרו בתשובה. ואחד מהם קראו לו יורם. יורם היה גר בבת ים, יורם זה חתיכת, סוס. בן אדם כזה גודל, אני אומר לכם, חתיכת בן אדם, 180 קילו. גדול, חזק, הוא היה מסגר. הוא היה עובד, אין דברים כאלה, מרוויח ים של כסף. הוא היה, מרוב שהיה לו כסף, היה הולך לאילת תקופה ארוכה מאוד, וחוגג שם, הולך בלי חולצה, בלי גופייה, בלי כלום, מכנסיים קצר, בלי נעליים, טורף על כל המוח. בקיצור, שהסבתא נפטרה, יורם הגיע. מי בא לדבר שם? דבר אתכם לפני 35 שנה?
אחי, הרב דניאל, אתם יודעים שהוא מדבר, הוא... הוא יורד לכל הכיוונים. אז הוא בא לשם, וכל הדודים שם, ובני דודים, וגם יורם היה שם. אז הוא אמר להם, ידע שהוא קונה, הוא חמור רבוס בעליו, ישראל ידע, מי לא התבונן, חמורים, אלה! זה קיבל קריזה. מה לאבא שלי אומר לו, מה? בן שלך קורא לנו חמורים, קורא לנו סוסים, מה זה הדברים האלה? זה לא יפה, בבבבבבבב. אבא שלי אמר לו, יורם, בבו, מה לו, מה? אני רוצה להגיד לך משהו. אם לא היית צועק, אם לא היית מתעצבן, אני הייתי כועס. אבל אם אתה כועס, אני רגוע. אמר לו, לא הבנתי. אמר לו, תראה, אם אני יורה חץ והוא לא פוגע, חבל על החץ. יריתי והחץ פגע בול, סימן שהחץ עובד. אמר, תראה, אם אח שלי, אם הבן שלי דיבר ככה וזה הרגיז אותך, סימן שזה נכנס. זה טוב. סימן שזה נכנס, זה כואב לך? זה פגע לך, זה בסדר. שאני אגיד לכם שהיורם הזה נהיה רבי ירוחם, הבן אדם הזה, רבותי, יודע את כל השס. אני אומר לכם, את כל השס בעל פה. הוא תלמיד חכם עצום. הוא היה מגיד שיעור בישיבות הכי גדולות שאתם מכירים. אשכנזים בישיבות הכי מטורפות שאתם מכירים, הכי פולפלים, הוא היה מסובב אותם לאצבע שלו. אתם יודעים, הוא, אחרי זה כשהוא היה בא לדבר בעצמו בהזכרות של הסבתא, הוא היה לא רואה את אח שלי, הוא היה קורא אותו בכלל. אבא שלי אומר לו, תגיד לי איך אתה מדבר. אומר, עזוב, הבן שלך מדבר חלש. צריך הרבה יותר חזק. אמר, כיום אני מבין כמה סוס הייתי. זה לא חמור, זה פילים. חמור אמר לנו, ואיזה חמור, זה כלום. בן אדם צריך לדעת, אלו, המסילת ישרים כותב שאנחנו לא חמורים, אנחנו לא סוסים ולא כבשים ולא עזים, אנחנו ביותר גרועים מהם. כך אומר המסילת ישרים. אומר, בהמה, היא בהמה, היא נולדה בהמה. אבל אדם שקיבל דרגת אדם ויורד לדרגת בהמה, הרבה יותר גרוע מהבהמה. זה הכי נורא. להכיר את עצמנו, אחים יקרים. להכיר את עצמנו ולדעת שאנחנו נמצאים בחורבן נורא והיום, לא בגלל שום דבר כזה או אחר. רבותיי, כל העולם עכשיו משוגע. כל העולם משוגע. החיזבאללה, המזבאללה, איפה שלא תסתכלו, המלחמה ברוסיה נראה שהיא נגמרה. היא אפילו עוד לא התחילה מבחינתם. עכשיו שמעתי שעכשיו גם ארצות הברית מתעסקת עם סין. חרבו דרבו. אתם יודעים מה זה סין? רבותיי, סין זה לא... דבר איתם, דבר איתם. לך דבר איתם, אלה שהעיניים שלהם צוללות במעמקים. דבר איתם, דבר. הוא מסתכל לך פה, הוא רואה אותך שם. אתה יודע על מה אתה מדבר? הם רוצים לקחת את טיואן. רבותיי, זה אותו שטות כמו... אותו דבר, אותו משוגע כמו זה. תגידו לי, מה היה חסר למטומטם הזה ברוסיה? מה היה חסר לו שהוא רצה לקחת שם את החור הזה? 75 מיליון קילומטר רוסיה. אתם יודעים מה זה 75 מיליון? זה לא נגמר. זה לא נגמר, רבותיי, מדינת ישראל שם ברוסיה זה אפילו לא רחוב. רחוב לא. זה שם עושים ועד בית על מה שיש במדינת ישראל. זה ועד בית. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? זה משהו שלא נגמר. והמטומטם הזה רוצה לקחת שם, אני יודע מה. הוא רוצה את אומן, כנראה צריך להתפלל, לא יודע. יגיד לי, המטומטם, חסר לך משהו, וכל זה איננו שווה לי, ימבול. גם אלה סין, אתם יודעים איזה גודל סין? אתם יודעים איזה גודל זה? הם רוצים את טיואן. מה יש לך מטיואן, יא אבל? מסגיל הגויים ויאבדם בשגיל הגויים, עושה אותם שוגעים. אלה באו, אומרים זה שלנו. מגיעים מארצות הברית, אומרים לו, זה לא שלכם. אלה מביאים טנקים, אלה מביאים משחטת, ושמעתם מה הסינים אמרו, אל תדאגו, אנחנו לא כאלה רעים, אנחנו נהרוג רק חצי מטיואן. חצי ימותו. לא נהרוג את כולם. יש את צדיקים! אשריהם, הם לא הרגו את כולם. ממש אשריהם ישראל, פילי פלאות. רבותיי, העולם, מיום ליום נהיה יותר מטורף. אתם יכולים לראות את זה גם לפי ההתחממות של כדור הארץ. אנשים מתים 2,000 איש מחום. עדיין זה דברים שאנשים לא דמיינו בחיים שלהם. דברים הזויים, קורונה, העולם נעצר. מי שרואה את העולם כמו שהיה פעם, אני אומר לכם, אין לו מוח בקודקודו. אני רוצה לומר לכם שיתנו לזו זבוב, לכל את השכל של הזבוב ימות מרעב. אני מודיע לכם. מי שלא יתבונן טוב, עמי לא יתבונן. מי שלא יתבונן, הוא חולה. תתבונן, אח שלי, העולם לא כמו שהיה פעם. הכל שונה. בן אדם, אתה נמצא באחרית הימים. Welcome, אח שלי.
ברוך הבא למועדון אחרית הימים. אנחנו נצאים בסוף. אני לא נותן, אני לא מאלה שנותנים תאריכים, מתי יהיה. רבותיי, לא אני נגד, חכמי ישראל נגד. אבל אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שאנחנו רגע לפני הגאולה. זה יכול לקרות עכשיו. כל רגע זה יכול לקרות, אני צריך להאמין שזה יכול לקרות. אבל אנחנו נמצאים ללא כל ספק ברגעים האחרונים של הגאולה. אנחנו לא רוצים חס ושלום שזה יבוא חס ושלום בצורה לא טובה. בעזרת השם זה יבוא בצורה טובה. אתם יודעים איך? עמי יתבונן. אנחנו נגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הנביא אמר, עמי לא יתבונן. אנחנו מתחילים להתבונן, אבא. אנחנו מתחילים לראות את הניסים שלך ולהתבונן ולהגיד לך תודה, ריבונו של עולם. אנחנו נתבונן ונגיד לך תודה על כל פסיעה. אנחנו נקום בבוקר, נאמר מודה אני וניטול ידיים כמו יהודים. אני לא הולך לעבודה עד שלא מניח תפילין, ואני יכול גם להתפלל במניין. אין דבר כזה שאני לא אשמור שבת, ואין דבר כזה שנתחתן עם מישהי שתגיד לי שלא רוצה לשמור תורת משפחה. לא רוצה לשמור תורת משפחה, תישארי אצל אמא שלך. אין בעולם דבר כזה. ימות העולם. יתהפך כל העולם וזה לא יקרה. אני נאמן לך, ריבונו של עולם. אני חייל שלך. אני לא אעבור על הדברים שלך. זה גיבור. כך צריך לראות יהודי, רבותיי. מוכן למות על קדושת השם. אני רוצה לומר לכם, אנחנו נמצאים, רבותיי, ברגעים שאסור לאף אחד מאיתנו להיות שענן. אני אומר לכם, מי שישקיע ברגעים הללו, אני רוצה לומר לכם, אשריכם ואשרי חלקכם. אתם רואים בן פורת יוסף, איך לאט לאט כולם נקבצו באולך, מתחילים לבוא לשיעור, וחבר קורא לחבר, וחבר מביא חבר. ורבותיי, אני אומר לכם, אני מתפלל לשם שאנחנו בחודש אלול, כשנגיע פה לזמן הסליחות, לחודש אלול, אז אנחנו נחזור לתקופה שישבו בחוץ, שם, על יד השער. כי כך צריך להיות. כל אחד צריך, כולם יכירו אותי למקטנם ועד גדולם. כל יהודי ידע יש השם, כל יהודיה תדע את השם. כל יהודי ידע שהשם זה משהו טוב, שתורה זה דבר טוב, זה מתנה, זה לא עונש. זה לא כמו ששקרים אותנו ברדיו ובטלוויזיה. אין עונש יותר מלהיות חילוני. אין עונש יותר מלהיות אדם עבוד בעולם. סמים, אלכוהול, זימה, ניאוף, מכות, אלימות מילולית ופיזית, מה לא? תראו לי משהו אחד נורמלי שם, ריבונו של עולם. תבוא תיכנס לתלמוד תורה, תראה ילדי ישראל, איך אומרים שמה ישראל. תבוא תראה תלמוד תורה, תראה איך אומר לך, איך יודע את א' ב' בגיל 3, בגיל 4 יודע לקרוא. ילד יכול לתקן אותך בקריאה בחומש. אני בשבת בבית כנסת אצלי ילדים בגיל 8 קוראים בתורה. אני נותן להם לעלות תמיד בשבת מפטיר. אתה שומע אותכם קוראים טעמי מקרא, הם מכינים לבד. בואי נה, תראה מה שקורה. הוא בגיל 40 התגדה. קדיש הוא לא יודע להגיד המסכן הזה. אבא שלו מת, הוא לא יודע איך אומרים קדיש. הוא שומר שבת בשביל אבא שלו. למה הוא שומר? לא תשומר שבת. לא, אבא שלו מת, השנה הוא שומר שבת. אני פעם הייתי פה ביהוד נותן בית כנסת, לא משנה איזה בית כנסת, שיעור, יום יום. הגבאי של הבית כנסת אומר לי, הייתי, קיבלתי חום. אני השנה, אתה יודע, כבוד הרב, השנה אני לא נוסע בשבת לים. גבאי בית כנסת. לוי בכבוד. גוי בכבוד. אבוק, זה הגבאי? אמרתי לו, מה זאת אומרת השנה אתה לא נוסע? אומר לו, לא, השנה אני, אבא שלו נפטר. אמרתי לו, בדרך כלל, שמים את הקידוש, אני ואשתי אוכלים ונוסעים לים. זה גבאי. מטורף. מטורף. אני אומר לכם, רבותיי, זה מזעזע. זה לא אמיתי, זה לא יכול להיות. מה אני אגיד לכם? אנחנו חייבים להתעורר. חייבים להתעורר, רבותיי. אם להתעורר בטוב, זה יהיה הכי טוב. שלא נצטרך חלילה לקבל פצצות. אמינו לי, קיבלנו, תמנו מראות, תשש כוחנו מצרות. די. אנחנו צריכים לעצור הכל ולהגיד, זהו. אנחנו מתעוררים, אנחנו עכשיו כל שבוע מחזקים את השיעור, מגיעים לאלול, אנחנו עושים פה מצב שכולם צועקים השם הוא האלוהים, שכולם מכירים את השם, שכולם מתחזקים בעבודה, שכל יהודי גורם לעוד אחד להגיע לשיעור תורה, כל אחת אומרת לחברתה, אדם אחד שמע פעם אחת שיעור, אנשים ראו סרטון אחד שלי, סרטון אחד חזרו בתשובה, אמר לי הרב אני חזרתי תשובה מסרטון אחד שלך, אני לא יודע גם פה אם סיפרתי לכם, אני לא זוכר כבר, אני לא זוכר, מרוב שאני במקומות מסוימים, אז אני לא זוכר איפה אמרתי, איפה לא אמרתי, אני אספר לכם בקיצור נמרץ, על אותו אדם שלפני שבועיים מתקשר אליי וסיפר לי, אמר לי, כבוד הרב, בצהריים אתה מתקשר אליי, כבוד הרב, אני רוצה לדבר איתך, וואו, אני מתרגש לדבר איתך. מתרגש לדבר איתי, מה שתרגש לדבר איתי, כן, מה?
שמע, אני נהג מסעית. אמרתי לו, יופי, כן? הרב, אני אוהב אותך. מה אתה רוצה? תדע לך. אתה לא מבין מה אתה עשית לי. מה אני עשיתי? הוא אומר לי, אני שמעתי דיסק אחד שלך. היום אני שומע כל הזמן. אומר לי, הרב, אני פרא אדם. אני גאוותן. אני בן אדם גדול ענק. אני אלים. מילולית ופיזית, אני מרביץ מכות, אני פה ואני שם. גיצור אמר לי את כל הוידוי הגדול של רבנו ניסים. אני משוגע, אני דפוק, אני מחרבט, אני זה, אשמנו, בגדנו, גזלנו. מה הוא לא אמר לי? תראה, טוב, הלאה, כיפור, אחר כך, מה עכשיו? אמר לי, תראה, אני היום שומר שבת, מניח תפילין, אשתי שומרת שבת, מניחה תפילין גם. אנחנו, אל תשאל, בית, אין דברים כאלה. אמר לי, אנחנו חזרנו בתשובה מדיסק אחד שלך. אומר, אני רוצה לספר לך סיפור. אמרתי לו, מה? אומר, אני נסעתי לקניה. אני הגעתי לקניה. אני יודע מה רוצה ממני עכשיו לספר את סיפור של החיים שלו עכשיו. מה הוא רוצה? נסעתי לקניה, הגעתי שם, יש שם שבטים כאלה של הקנים, קושים כאלה. אמרו לי, בוא איתנו, יש נסיעה, נוסעים בתוך הג'ונגל, אתה משלם לנו סכום ממש זעום, לוקחים אותך לטיול שבוע, אתה רואה חיות שלא ראית בחיים שלך. לקחו אותו, ראה פילים, ראה דובים, ראה נמרים. מה הוא לא ראה? אין דבר שהם לא יבירו אותו. אומר, בפעם, בקטע האחרון, עכשיו הולכים להריות. הוא לקחו אותי לעדר הריות, כבוד הרב, 8 לוויות, 4 זכרים. ואני שם, מאחורה, אתה יודע, יש עגלה כזאת, אנחנו בתוך העגלה, ויש לעגלה כזה גדרות סגורים שלא יפרו לנו בעלי חיים, אבל העגלה הייתה פתוחה כי הכל היה בסדר. ואנחנו עומדים במרחק של איזה 10-15 מטר מהאריות, ואני שומע, בואו, האריה שואג. זה שהגה של אריה. הרי שג מי לא יראה. אומר, אני בן אדם ענק, לא מפחד מכלום, הרב, לא מפחד מכלום. אני אומר לך, בחיים שלי לא פחדתי מכלום. אומר, הרב, פתאום הגיע, האריה הדומיננטי, ראש עדר. אומר, הרב, לא ראית שרירים כאלה בחיים שלך. אומר, אתה יודע איזה רעמה היה לו? עכשיו יצא מסלון קלות. סידרו אותו, אתה לא מבין איזה פרמננט הוא בא. בא רץ אלינו, נתן שעגה. אומר לי, הרב, עכשיו הבנתי מה זה הרי שהגבין לא יראה. אומר, קפה לי האדם, הידיים נעצרו והרגליים, ואני לא זז, ככה. עכשיו, אני לא יודע מה לעשות, והרי רץ אלינו. אני שומע את הקנים האלה הצועקים, בולה, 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 בולה. אמרתי, מה זה בולה, בולה, בולה? הבנתי שזה סכנה. לקחו מהר את הגדרות, סגרו, בשנייה האחרונה הרי הגיע, עשה ככה, והם הסבירו לי, עשיתי להם ככה, עשו לי, יעני, אם הוא בא, כולם מתים. הוא אומר לי, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. בחיים שלי. אבל בחיים שלי לא היה לי פחד, בחיים שלי לא היה כזה פחד, כמו הרגע הזה שהשתתקתי. אני רוצה להגיד לך, היה לי עוד רגע כזה. אמרתי לו, מתי? אני שמעתי את הדרשה שלך בפעם הראשונה בדיסק. אומר לי, גם אז נעצר לי אדם. אומר לי, הבנתי שאני מטומטם. הרב, שיניתי את כל החיים שלי. אני רוצה לומר לכם, כולכם שותפים לזה. אמר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו, אתה חושב שיש אנשים שיושבים אותך בשיעור, אתה לא יודע כמה יושבים במסעיות ושומעים אותך. אתה לא יודע כמה בטנדרים, אתה לא מבין מה הולך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אנחנו צריכים להיות שותפים בגאולה הזאת, שכל אחד יראה. שכולם יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל בערך תשבע כל השום. יהי רצון שבאמת נזכה כולנו בעזרת השם לביאת גואל צדק, שבאמת הימים האלה יתהפכו עלינו ועל כל ישראל לטובה ולברכה, אמן, כן יהי רצון. כן רבותיי, מה זה? דבר ראשון רבותיי, אני רוצה באמת שישימו לב, מוצא שבת הקרוב, ליל תשעה באב, אם חלילה לא בא המשיח. יש שיעור באור יהודה, בליל תשעה באב, בשעה 10:30, בעזרת השם ברחוב רבי יוסף קארו 3, בית כנסת, משכן שמעיה, 10:30, שיעור בליל תשעה באב על נושא החורבן, בין אדם לחברו, כמו מדי שנה בשנה, בעוונות הרבים שאנחנו כבר חוזרים על זה שנה בשנה, ועוד הגיע המשיח. מקווה שבקרוב נזכה.